אני ממש נרגשת להזמין אליי את אביב יהלום. אביב יהלום. אביב יהלום הוא מייסד אסלי, ארגון הסרט הלבן ישראל. הוא זה שבעצם מוביל ביחד עם קבוצה של גברים את כל הנושא של לא שותקים לאלימות נגד נשים בגדול. אני לא התכוונתי, אבל אני אשמח לתת לו לדבר שתי דקות. זה יום עיון שני שאביב יהלום מגיע מתחילת הבוקר ויושב בסבלנות, אז בהחלט זה המקום להעביר אליו את המיקרופון לשתי דקות. תודה רבה, אני נרגש ומודע ונבוך על המחווה הזאת. לא גמרת עדיין, אוקיי. אני רוצה גם להזמין לכאן את חברי וידידי ניצן צבי כהן, שגם הוא מהצוות של אסלי. ויש חברים נוספים שלא נמצאים כאן היום, כי אני גם בין היתר בפעילויות ממקומות שונים. שלושה דברים קטנים אני רוצה להגיד. קודם כל באמת תודה, וזה מאוד מרגש ושוב, כמו שאמרתי, נוגע ללב ומביך על המחווה הזאת. אנחנו לא עושים את עבודתנו על מנת לקבל איזשהו פרס או איזושהי הכרה. אנחנו חושבים שצריכות מובן מאליו שגברים פועלים בתחום הזה של מניעת אלימות נגד נשים, וזה בעצם המטרה העיקרית של הארגון שלנו, לעודד כמה שיותר גברים להצטרף למעגל הזה ולהשמיע קול ברור שמדבר על הנושא הזה ואומר לא לאלימות נגד נשים. ואני חושב שהעובדה שרוב חבריי בארגון הזה, כמו ניצן שעומד כאן לידי, צעירים ממני ב 20-30 שנה, נותנת לי לפחות איזושהי תקווה שאולי בעוד 20-30 שנה כבר לא יהיה צריך בכלל ארגון מן הסוג הזה. דבר שני שאני רוצה לומר, אנחנו ממש לא פועלים מהמקום הזה של אבירים על סוסים לבנים שדוהרים להציל עלמות במצוקה. קודם כל, מכיוון שאנחנו לא חושבים שנשים הן עלמות במצוקה או חסרות אונים, והעובדה שאיך שארגון ויצו נותן דוגמה נפלאה על הכוח של נשים לפעול בתחום הזה. ושנית, משום שאנחנו מבינים ויודעים שאם אנחנו נפעל מהמקום הזה של אבירים, אנחנו רק נשחזר פעם אחר פעם את אותה היררכיה מגדרית שקיימת בחברה, ושהיא בסופו של דבר מקור האלימות. והפעילות שלנו נובעת באמת מתוך איזושהי תחושה שלנו כגברים, שיש לנו אחריות חברתית מיוחדת כגברים לפעול נגד אלימות כלפי נשים. ודבר שלישי ואחרון שאני רוצה להגיד, שיש לנו ממי ללמוד. ויש לנו מי ללמוד, וזה מארגוני הנשים, שויצו הוא חלק מרכזי בארגונים האלה. אני חושב שהפעילות של ארגוני הנשים והארגונים הפמיניסטיים באמת נותנת לנו השראה ומקור ללמידה עמוקה ומתמשכת על איך מנהלים מאבקים מהסוג הזה, ועל כך תבורכו. ואני רוצה באמת לאחל לכולנו שנזכה להגיע לחברה צודקת יותר, שוויונית יותר וטובה יותר. תודה רבה. זה בהחלט מתחבר לכל הקמפיין שאנחנו מנסות להוביל בשנים האחרונות, וזה לעורר את המודעות הציבורית לכל נושא קשר השתיקה ולמחויבות של כל החברה, גברים ונשים כאחד, לא רק אלה שנמצאים בתוך מעגל האלימות, אלא נהפוך הוא, אלה שנמצאים בחוץ, כי כל אחד ואחד מאיתנו בוודאי נחשף בשלב זה או אחר לאיזשהו מקרה של אלימות, אם זה שכן, אם זה חבר, אם זה מקום העבודה וכו'. אתם עושים את העבודה. אז אנחנו רוצה להקריא תעודת הוקרה ניתנת לאביב יהלום כמייסד אסלי וכפעיל חברתי פמיניסט. אנו מודות לך על תרומתך לקידום שוויון מגדרי והעשייה המרובה כנגד גילויי האלימות כלפי נשים. יישר כוח על החתום גילה אושרת ואתי בורקין, יושבת ראש האגף לקידום מגדרי.